איתי בלומנטל, אתה נמצא שם, ואתה אומר לנו שיש שינוי, רואים את השינוי בעיניים. כן, צריך להגיד, בוקר טוב קודם כל, אז אנחנו נגיד, הבוקר הגענו כאן לבני ברק, הכל היה יחסית פתוח, הגענו בשעה 7 בבוקר, אבל בשעה 8 בדיוק, המחסומים שראינו אותם בימים האחרונים נפתחו כאן ברחבי העיר. אנחנו גם רואים תנועה של משטרה בתוך העיר, גם מג"ב, חיילים לא רואים, כנראה שהם לא יגיעו גם לבני ברק בזמן הקרוב. והמחסומים כאן מאחוריי, התפקיד שלהם כרגע, הם עושים את העבודה שהם עשו עד עכשיו. כלומר, אין הנחיות חדשות שקשורות לדברים או להגבלות החדשות שעליהם דיבר אתמול ראש הממשלה. אין הגבלת כניסה לבני ברק בצורה שלא ראינו. מה שהתפקיד של המחסום כאן זה לוודא שאנשים שנכנסים לכאן זה אנשים שיש להם סיבה, כלומר הם נותנים איזשהו שירות חיוני, ושהם לא יצאו 100 מטר מהבית שלהם או שהם לא צריכים להיות בבידוד. מה שקורה כאן במחסום, ואנחנו אולי נבקש גם מנדב שיבוא איתנו, השוטרים ניגשים לרכב, מבקשים מאותו נוסע להציג להם תעודת זהות, והם מזינים את המספר של התעודת זהות במסוף, ואז הם בודקים בעצם שהוא נמצא גם במקום שהוא יכול להיות, שהוא לא אמור להיות בבידוד, וגם שהוא בעצם, יש סיבה מוצדקת להגעתו, וזה המצב כרגע בבני ברק. צריך להגיד, בימים האחרונים מנסים להוציא מפה כמה שיותר אנשים שצריכים להיות בבידוד, אנשים שהם חולים. הערכות הם שעד סוף השבוע היו כאן כ-1,000 חולים, וכרגע בעירייה, יותר נכון להגיד, מי שמונה לנהל את כל הנושא הזה של קורונה פה, האלוף במילואים רוני נומה, מנסה גם לארגן הוצאה של תושבים מתוך העיר לבתי מלון. זה משהו שכנראה יקרה במהלך היממה הקרובה, הימים הקרובים. עד כה עברו כמות יחסית קטנה של כמה עשרות תושבים ובני משפחותיהם. אוקיי, איתי, תגיד, שאתה מסתכל בעיניים, אבל ברחוב, על המדרכה, הולכים הבוקר אנשים, לא הולכים הבוקר אנשים, הרחוב התרוקן בסך הכל? מקפידים על הכללים? אנחנו נמצאים באחד הרחובות העמוסים של בני ברק, רחוב רבי עקיבא. אני אבקש מנדב לעשות קצת 180 מעלות, להראות לך קצת את המדרכות. תראו, הרחוב נראה ריק. אנשים שרואים את התמונות האלה אומרים שהם לא ראו את הרחוב הזה ריק זמן ארוך, שנים. באמת, נראה ריק. כרגע מי שנמצא ברחוב זה אולי אנחנו, צוותי התקשורת, שוטרים. אבל רוב מוחלט של אזרחי בני ברק נשארים בבתים. אולי צריך להגיד, הקהל הבני ברקי לקח אולי זמן של הפנמה שאנחנו נמצאים במצב קשה, מצב שבו אסור לרדת, לא להתפלל, לא להתרכז, לא להתאסף, וכולם כבר כמעט נשארים בבתים, יוצאים לקניות באמת במסגרת ההגבלות. יש קבוצה קטנה, קיצונית ושולית, הפלג הירושלמי שעדיין ממשיך להתפלל במניינים, משחק משחקים של חתול ואכבר עם המשטרה, עם השיטור העירוני של בני ברק. גם היום למשל היה בבוקר מניין שנעשה בניגוד להנחיות ופורק, היה שם גם דוחות שניתנו, אבל יחסית הקהל הרחב כאן נשמר ושומר על ההנחיות. אוקיי.